מאוד. מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה מהמסגד? שבר? אם יקרה פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פשוט זעם. זעם? זעם. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מה רחבה? למה אתם מרחבים עליו? כשאתם לא מתחמדים, מה הם עושים? הוא לא הולך לדעת כולם. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חברים? לא כולם חברים. יש ערבים חלק... כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמי חבר, כל הערבים ימותו, וחלק מהם יהיו עבדים.